במשך עשרות השנים שאני עוסק בכתיבה היסטורית ומחקרים, הצד המוסרי, כלומר, לא עלה בי כנושא. כתבתי היסטוריה על שואת יהודי ברית המועצות שיצא בשני כרכים, מבצע ריינרט, יהודי פולין, בצל הדגל האדום, יהודי ברית המועצות בלחימה, וספר, שני ספרים ביוגרפיים, ועוד עשרות מאמרים. וגם אם תיארתי איזה אירועים שיש פה חשיבות מבחינה מוסרית, לא התייחסתי לנושא כמוסרי, אלא כעובדה היסטורית שהתרחשה. דוקטור יצחק הרץ, שלום רב. אני שמחה שנענית לפנייתנו לראיין אותך בעקבות הספר שהוצאת לאור, הספר החשוב שנקרא "זה קרה בפלנטה שלנו, מוסר ודילמת קיומיות בקרב יהודים במציאות השואה". השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך זה בעצם, למה עכשיו? אתה היום חוקר שואה ידוע. מדוע דווקא היום החלטת להוציא לאור ספר כזה שנוגע לדילמות ולמוסר שהיה בשואה? כשאני יודעת גם מתוך הפתיח של הספר שלא חשבת על הנושא הזה, לא בתקופת השואה ואפילו לא בתקופת מלחמת הקוממיות, כשהיית בחטיבת הראל ושירתת בפלמ"ח ואחר כך בצבא. בבקשה, דוקטור יצחק הרץ. בעשור העשירי לחיי, התחלתי קצת להרהר בעברי, בגטו, במחתרת בגטו, בפרטיזנים, וכל מיני שאלות התעוררו אצלי, האם כל דבר מה שעשיתי, גם במחתרת בגטו וגם פרטיזנים, זה היה באמת מבחינה מוסרית מעשה נכון. כמובן, אני חושב שלאותו תקופה זה היה ודאי הכרח לעשות את זה, אבל בכל אופן היום, אני מערער בזה. מוסר עוסק בדרך כלל בדרך בין טוב לרע. כל הפתרונות שהיה לנו זה היה בין רע לרע מאוד. זה כל הספר עוסק למעשה בנושא הזה. וכמובן גם דברים שאני נתקלתי בהם, גם כן זו המציאות. לכן התחלתי לעסוק בנושא של המוסר ודילמות קיומיות במציאות, בקרב יהודים, במציאות השואה, כלומר, זה לא הגרמנים, לא ליטאים, לא פולנים, אלא יהודים הם יהודים, היודנראט והציבור היהודי, והיודנראט לעתים קרובות עומד בפני בעיות של הגרמנים, דרשו להקטין את הגטו, אני יודע, ב-1,500 נשים וילדים של העובדים, והיודנראט היה צריך לעמוד על המקח, במקום זה, בסיכומו של דבר, בחר 600 זקנים. זה טוב, ודאי שזה לא טוב, אבל 1,500 נשים וילדים היה ודאי עוד יותר גרוע, כן? ודברים כאלה זה היודנראט. עכשיו, יהודי אחד עם השני, גם כי היו בעיות, נניח בזמן אקציה בגטו, אנשים נכנסים למלינה, למחבוא, 30 איש, 20 איש, 50 איש, ופתאום שומעים בחוץ, כבר שומעים הגרמנים או או ליטאים או אוקראינים כבר דופקים בדירות, פורצים, ופתאום שקט מוחלט, מי שצריך לשמוע שקט, פתאום ילד מתחיל לבכות. מה עושים? ושומע צעקות, תחנוק אותו. זו מציאות שהייתה בהרבה מקרים. כל מיני דברים, משימות כאלה, זה בין יהודים ליהודים שהיו. וכמובן, יש גם בעיות של המחתרת והציבור היהודי. ושסך הכל, ברגע שהגרמנים היו יודעים שבגטו קיימת לו מחתרת מזוינת עם נשק וכל זה, כל השיקול שלהם שהם השאירו גטאות כדי לנצל את כוח עבודה, כל זה לא היה קיים ברגע שהיו מרגישים שהגטו מהווה עבורם סיכון ביטחוני. אני חושב ש... אני לא יודע אם עסקו עד היום בזווית הזו של חיי הציבור היהודי בתוך תוכו במציאות של השואה. כמובן, אני כל הזמן מדגיש, כל הפעולות האלה, הרעות או הרעמאות, נעשו במסגרת מדיניות שגרמנים הכתיפו. זה לא שאלה שיהודים בחרו את זה. המציאות חייבה הזאת. ולכן אלה דברים שאני מעלה בספרי, כולל פרק שעוסק בנושאים שאני אישית בהם נתקלתי. כל אירוע שאני מתאר, קודם כל, אני כותב מבוא, מה יתרחש באותו זמן, אם זה בגטו, אם זה במחנה, אם דברים כאלה, מפני שכשבן אדם קורא את הדילמה, הוא כבר מקבל מידע על המציאות שזה יתרחש, אחרת, מה פתאום, כן?
אז אני כותב שם על, על כל גטו, מתי, כמה, כמה אנשים, כמה זה, עד לאותו רגע שהדילמה הזו מופיע. בסוף הפרק, כן, אני מציין את מה הדילמות. וכמובן, אין, אני לא נותן פתרון, מפני שלמעשה אין פה פתרון. למעשה כל אחד, כל בן אדם צריך לשפוט בעצמו, אם זה יהיה נכון, למסור 600 סקינים, זה טוב, זה מותר. יכול להיות שמישהו יגיד שהגרמנים יעשו מה שרוצים. יקחו מי שזה, אנחנו לא עוסקים בזה. המשטרה היהודית היו נרד. כלומר, כל מיני דברים כאלה, כן? דוגמה, דילמה שאני אישית מעורב, כן? נניח, אפילו כשגנבתי נשק מהמחסון, מחסן גרמני, היו איתי 12 יהודים. אם בסוף היום היו מחפשים והיו מוצאים איזה את האוטרזנקה מתחת לחולצה, היו יורים בכולם קודם כל. אז מה, זה, עשיתי דבר נכון? לא עשיתי דבר, אני לא יודע, אני חושב שעשיתי זה דבר נכון. אבל סיכנתי, לקחתי לעצמי. מי נתן לי זכות לסכן 12 אנשים? מפני שאני חשבתי כנער ב-15 וחצי, שחשוב לנו נשק שנוכל להילחם. דוגמה נוספת, אני הייתה לנו הזדמנות לקנות איזה אקדח, שני רימונים. היינו צריכים איזה 40,000 רובלים. מאיפה לנו, היינו כל החבורה שלנו, הייתה נערים בני 16, 17, 18, מאיפה היה לנו? וידענו שביודנת ישנה קופה ב', הייתה קופה אחת רשמית של יודנת, שגרמנים יכלו כל פעם לבדוק מה ההוצאות, יודנת קונה מזון, דברים כאלה. והיה קופה ב' סודית, שהייתה מיועדת במקרה שאיזה נערה יהודייה מחוץ לגטו נתפסת עם תעודות אריות. אני מדבר על ניסיון גם מתוך הגטו הקטן של שווינצ'אנה. לפעמים 10,000 רובלים או איזה שעון זהב לתת לקצין המשטרה, ליטאי או הגרמני שמה, אז מבחינתו היה פשוט מאוד, או לקחת אותו, יכול בלי בעיות לקחת על בית כפרות היהודי ולראות בה, אבל באותו מידה יכול להביא אותה לגטו ולהחזיר אותה. והכסף הזה היה מיועד לדברים כאלה. כשנכנסנו ליודנרט, כן, אני בו שני חברים, חבר'ה, אנחנו דורשים כסף, התנפלו עלינו פרחחים, יש זכויות לשכם וכולי וכולי. אמרנו, נשמע רבותה, אנחנו יודעים איפה הכסף, מי הכסף, אלינו היו גם אקדחים, ואמרנו, אני אקח את זה. בסוף קיבלנו את זה. שוב, השאלה היא, האם כסף שהיה מיועד להצלת יהודים, האם היה לנו זכות, משאנחנו חושבים שהאקדח ושני רימונים הכי חשובים, לעשות את זה. ועובדה שעשינו, אני היום חושב שעשיתי נכון, אני חושב, אבל הדילמה היא דילמה. אם זה היה פעולה טובה, לא, בכלל זה היה פעולה רעה, אבל חשבתי שהנשק חשוב כדי ללחם נגד הגרמנים, והעדפתי את זה. יש חולי סכרת בגטו, וצריך תרופה נגד סכרת. והרופאים מתלבטים, אם ייתנו לכולם, תוך חודש, חודשיים זה נגמר. הדילמה הייתה, אולי נחלק רק חלק מהם, ואלה ישרדו אולי יותר זמן. הנה, דילמה קשה מאוד. ואם כן לתת, למי לתת? לאלה שהרבה יותר חולים? או שלהפך, נגיד, אלה הרבה יותר חולים, בין כה ימותו, בוא נשאיר את זה לאיזה שם סיכוי. אותו דבר, אני אתן דוגמה לתמחוי בגטו ורשה. אבל בגטו ורשה היו לפחות 100,000 יהודים שהובאו מהסביבה. הם חיו, הם היו רעב, מחלות, היו בגטו ורשה, מתו כ-80,000 יהודים מרעב, מתוך ה-350 ומשהו כזה. ואז ארגנו תמחויים, שבו אנשים היו מקבלים איזה צלחת מרק במשך היום אחד, אולי איזה פיסת לחם יבש. ואז ארגנה את זה עזרה סוציאלית, היה בארגון עזרה סוציאלית בגטו ורשה, יש ישיבה שלהם, מה עושים? בין כל אלה שאנחנו מחלקים להם את האוכל, תוך חודשיים, שלושה מתים. זה לא אפשר לחיים. בואו אולי ניתן לי קבוצה קטנה יותר. כן. ומי הקבוצה קטנה יותר? מי זה היו צעירים או זקנים? אנשי רוח, רבנים, כל הדברים האלה, כלומר. אז אני אתן פשוט, כלומר, אני כותב בספר על, באמת על, על דיון בזהו, בנושא הזה בגטו ורשה, ו... גם שם, את הפתרון, הוא פתרון, מה לעשות? נכון לתת לחלק או לא, גם התרופות וגם כולי. תראי, אני עכשיו בדיוק כותב, מכין מאמר, גורל הזקנים בשואה. כלומר, יד ושם מתכוון להוציא בשנה במחקרי יד ושם, הספר,
בנושא מוקדש לזקנים בשואה. אז קודם כל מסתבר, לא עסקו בזה. לפעמים אני עובר על עשרות ספרים שכתבו ניצולי שואה, ספרי זיכרונות, בקושי מזכירים את המילה זקנים. ילדים כן, כלומר, הדאגה היא ילדים. אבל זקנים כאילו שמראש היה ברור שדינם שלא ישרדו, לא ישרדו. ואם צריך להקריב משהו, מקריבים אותם. לכן גם בנושא יציאת ליערות, כן? אני עדיין מחפש, כשהוא אמרתי, אין הרבה חומר. נניח, עברתי על ספרו השבוע של אבא קובנר, כלומר, דינה פורט על ביוגרפיה של אבא קובנר. ספר של 400 עמודים, משהו, מילה אחת על הזקנים, כלומר, אין התייחסות בכלל, כן? אני גם עוד דברים כאלה. זאת אומרת, אז איך אתה רואה את זה היום? אין ספק, כן, שהיער לא היה מקום לזקנים. גם הבריחה מהגטו, בדרך ליער, זה רק אנשים בכושר שיכלו לעמוד בזה, כן? וזה היה מיועד לאנשים שהיו מוכנים להיפרד מההורים, להיפרד לפעמים מאחים וחיות, ולצאת ליערות. והיציאה ליערות, אני אגיד, היו לו שתי מטרות. עצם הבריחה מהגטו, יציאה מהגטו וכל זה, כן? זה קשה מאוד היה עם זקנים, גם חיים ביער. שנית, אם חשבנו להצטרף, המטרה הייתה להצטרף לפרטיזנים סובייטיים, גם הם לא מעוניינים לקבל זקנים. כך שמבחינה הזו, כן, לא הייתה ברירה, והיה צריך להשאיר את ההורים, את הזקנים בגטו. וכשאני אומר הורים זקנים, זה לא במושג זקנים של 60-70 שנה. אם מישהו, היוצאים ליער היו בני 20, 22, בין 18 לגיל 20, 25, ההורים היו בני 45-50, כלומר, עדיין הורים זהו. שנית, גם אחד ההורים זה גם דרך כלל אבא ואימא, כן? ילדים, כלומר, זה לא היה מדובר רק עוד אדם אחד. ככה שהיער לא יתאים לזקנים. היו אמנם את המחנות משפחה של טוביה בירסקי, בנלי בוקי ושל זורין, כן? ואני באמת מטפל בזה, לבדוק את ה... יש ספר שכתפה נחמה טק, על משפחת, על מחנה משפטך של בילסקי, אם יש שם, אם היה שם בכלל זקנים. ואם כן, זקנים, שאלה מה זה זקן, כן? ככה מבחינה הזו, זה ברור לי שלצלנו היער לא היה ככלל פתרון לזקנים. פה ושם ודאי כן, אבל לא. ולכן אין ספק שאנשים... אבל כשיצאתם ליער... אנשים שיעזבו לי שלא פעם ביער, ישבו ביניהם ודיברו שסך הכל השאירו את הזקנים, את ההורים לגורלם, וגורלם היה ברור. ולפעמים גם עלו שאלות אם עשינו נכון. לי בכלל לא הייתה בעיה, כשהייתי בלי ההורים, ההורים שלי מגיל 13 נשארו בוורשה ולא הייתה לי שום דבר, כן? באמת, השאלה השלישית שאני רוצה לשאול אותך, זה שתספר לנו קצת על קורות החיים שלך עד שחזרת לשווינצ'ן. למה הגעת לוורשה וכל הסיפור הזה? ובכן, אני נולדתי בשווינצ'ן, משפחה גדולה, כן, לאבי היו שלושה אחים נשואים, ילדים, כלומר, בני דודים, לאמי היו שלוש אחיות ושלושה אחים, כלומר, משפחות יהודות גדולות. העיירה שסך הכל מספר התושבים היו כ... 8,000, והיו חיים יהודים תוססים בעיירה, היו כל המפלגות שבשוק הרחוב היהודי, אחר מביתר רבזניסטים בצד היווני, ועד לקומוניסטים מצד שמאל, כל הקשת הייתה שמה. היה בית ספר עברי תרבות, היה בית ספר ביידיש, כלומר, ובכלל היו חיים ערים. אבל בגיל אבי היה חזן, ובגיל 4 או 5, אבי היה להיות חזן בעיר זמוש, זו הייתה קהילה יהודית גדולה יותר, באזור לובלין, עם כמה עשרות אלפי יהודים, ומשם אחר כך באנו ללובלין, עיר עוד יותר גדולה, וב-37 עברנו לאבי עבודה לוורשה, בכל אופן וורשה, איך אומרים, הריכוז היהודי הגדול ביותר, אני חושב שבאותו תקופה באירופה ודאי, ואני לא יודע אולי גם בעולם. ושם תופסת אותי המלחמה. הייתי בדיוק בחנות לבר מצווה. בר מצווה שלי היה תחת הגרמנים. אבל באותו תקופה, רבבות יהודים מאזורי פולין, הכחושים על ידי הגרמנים, דיינו ממערב פולין ומרכז פולין,
ברחו לאזור הכיבוש הסובייטי, דיינו, כפי שקראו את זה, מערב בלרוסיה, מערב אוקראינה. ואז הוריי החליטו שכל המשפחה תעבור גם לשם, אבל קודם כל של אחותי בת 15 ואני מ-13, עם מבריח פולני, שאנחנו נעבור לשם, וחודש אחרי זה הם יבואו. ואכן זה היה בחג המולד 1939, המבריח פולני הביא אותנו עד הגבול, אמר שהולך למעשה לבדוק איפה יש פה משמרות, ונעלם ונשארתי עם אחותי, אני מ-13, היא בת 15, בחורף עם שלק עד הברכיים, ואפילו לא ידענו איזה כיוון. ידענו פחות או יותר לאיזה כיוון ללכת, והבוג היה אז, הנער היה כפוא. עברנו וראיתי מרחוק איזה בית עם איזה אור יהב משם. הגענו שם, דפקנו בדלת, שאלנו אותם, הוא מייצרה לא ככה, העיקר לא עונה, אבל בסוף שאלנו, איפה אנחנו, בצד הגרמני או בצד הסובייטי? אמרתם כבר איזה 500 מטר בצד הסובייטי. ושאלנו, הלאה, איך, בכלל, הגעתי לי, כעבור יום, מים, הגענו לשוינצ'אן, סיפור ארוך על הדרך, איך, מה? ושם הוריי היו צריכים לבוא חודש אחרי זה. בינתיים, השלק, החורף, יקפות בדרך, לא מעט יהודים נורו בידי משמרות גרמנים, עולתים גם בידי משמרות סובייטים, ועובדה שהם נתקעו בוורשה, ומאז מגיל 13 אני לבד בעולם. ופה אולי אני אגיד משהו, שסך הכל במבט אחורה, אם שרדתי, זה הודות לזה שההוריי נשארו בוורשה. אולי זו מחשבה קצת אגואיסטית, אבל אם הוריי היו מגיעים משוינצ'אנה, עד כשהיה הגירוש בסוף אוגוסט, תחילת ספטמבר, היה גירוש, לקחו את יהודי שוינצ'אן לפוליגון, ואני אז ברחתי, הייתי אז בלי הורים, לשום דבר, לא הייתי אחראי לאף אחד, אבל אם הייתי עם הוריי, הייתי יכול להיות שהייתי נשאר, והיינו כולן נגמרים בפוליגון ששעה שם לגזור 8,000 יהודים מכל האזור, וירו בהם. הקשירו גטו קטן בשוינצ'אן עם 300-400 בעלי מלאכה וכולי. ככה ש... וגם אחר כך, כשהיינו בגטו, ישוב, אם הייתי עם ההורים בגטו, ספק אם הייתי כנער ב-15.5, מחליט שצריך לברוח ליער וכולי, והייתי משאיר את ההורים. יכול להיות שהייתי נשאר איתם לגורלם, כן? ככה שמבחינה זו אני... מודה שזה שההוריי נשארו בוורשה, וכנראה גורלם היה או טרבלינקה, או שמתו בגטו מרעב ומחלות, זה אני לא יודע, ואני בוודאי אף פעם כבר לא יודע. זה הסיפור, וכמובן בשוינצ'אני נכנסתי לבית ספר רוסי, כמו בית ספר תרבות, כמובן סגרו, ו-22 ביוני 41, עוד פעם התקפה גרמנית, הייתי כבר נער אז בן... 15.5, משהו כזה, כן. ניסיתי לברוח מזרח, האם הצבא האדום הניסוק, אבל הטנקים הגרמנים התקדמו יותר מהר, ועוד פעם נשארנו, נשארתי בשוינצ'אן, עם כל הסיפור אחר כך, עם אקציות וכו' וכו'. זהו, זה הסיפור שלי על התקופה ההיא. ספר לנו בבקשה על כל הפעילות ההתנגדות שלך בשוינצ'אן, עיר הולדתך, על הפעילות שלך מול היודנראט, על הפעילות שלך במחתרת, וגם על היציאה שלך לפרטיזנים. אני אחרי שברחתי מההובלה, חזרנו בסוף, הייתי בבלרוסיה, כל מיני מקומות, אבל פרטיזנים עוד לא היו אז, והייתה מין דעה שמקום שהרגו כבר את כל היהודים, והשאירו גטו של בעלי מלאכה, זה המקום יותר בטוח שהגרמנים זקוקים. ואז סיפור ארוך, מגלובוקי 100 קילומטר משוינצ'אן, שם ברחתי, חזרנו לשוינצ'אנה, וזכור לי החורף של 41-42, זה החורף קשה מאוד, שהצבא הגרמני קפה במבואות מוסקווה. ישבנו חבורת נערים, בני 15-16, מה עושים? ידענו שבאחד הימים ישמיד גם את הגטו הזה. ואז כמובן על הרעיון צריך להשיג נשק, ללכת יערות ולחיים כפרטיזנים. ביום בהיר אחד... נכנסו כמה חיילים גרמנים ושוטרים מצאים לגטו הקטן הזה, ותפסו אותי ועוד איזה 12 יהודים. אני הייתי בלתי חוקי בגטו, מפני שהאחרים שנשארו, היה להם שיינים עם רישום עובד במשפחה וכו'. חשבתי שמובילים אותנו בכלל לבית כפרות לראות בנו.
הייתי עם עוד חבר אחד שלי, התקרבנו לבית הקברות, אמרתי, שמע, אם סוטים לכיוון בית הקברות, בוא נתחיל לברוח. לא עברנו לבית הקברות, הוציא אותם מחוץ לעירה, מחסנים גדולים, נכנסנו פנימה, מלא נשק שלל. אמרו לנו למיין את הנשק, רובים לחוד, מקלעים לחוד, תחמושת לחוד, ותוך כדי זה המיון מצאתי רובה קצוץ כאן, קראו זה אוטרזנקה, כלומר שגם הקט היה קצת חתוך וקצת, זה, כלומר זה היה גודלו פחות או יותר, דחפתי מתחת לחולצה, וכל היום אני עובד, זה לוחצתי פה, לוחצתי למטה, והמחשבות בסוף היום הם חפשו, בסוף היום סדרו אותנו, חשבתי זה הסוף, לא. שני חיילים גרמנים הביאו אותנו לגטו, עכשיו כל הדרך, איזה קילומטר וחצי בערך עד הגטו, הפחד היה שבשער הגטו, שוטרים נטעים חיפשו, אם לא מברכים מזון, הנשק לא חשבו, לא חשבו בכלל. והמזל שלנו, ושוב, כשהם היו מחפשים זה מוות, זה לא שאלה סתם לחפש. ואז השוטרים, החיילים הגרמנים, הובילו אותם דרך השער, פנימה לגטו, ככה שברגע ששוטרים הליטאים ראו שגרמנים מלווים, עזבו, לא חיפשו, והודיעו לנו, מחר בבוקר אתם מתייצבים עוד פעם לעבודה. הייתה בעיה איפה להסתיר את הנשק בכלל, זה בבית היו, בבית שגרתי שם, היו איזה 15 אנשים בדירה קטן, בבית קטן, זה לא ביתים גדולים, בתי עץ הקטנים האלה. מסעתי בסוף מקום, כן, ובאותו ערב מסעתי כמה בחורים, אמרתי לו, אותי, מחר צריך להתייצב לעבודה, יש כמה אנשים שלא עושים בבואו, ואז עבדנו שם חודש, וגנבנו משם 12 כלי נשק. ופעם קרה לנו גם איזשהו אסון קרה לנו, שני חברים שלי, מהכיתה שלי, גרשון בק ורובן מג'ורסקי, אני זוכר את השמות שלהם, ובתוך הגטה איזה בית כנסת, עלו על יד הגג שם, לתפור נרתיק לאחד האקדחים, ואז רובן מג'ורסקי, מחזיק את האקדח, אומר, אם הגרמנים היו מולי, הוא בטעות הולחץ על החץ האקדח, והוא לא ידע שיש כדור בפנים, יש סך הכל מאיפה ידענו הרבה דברים, פגע בשני בפה, מיד היה שוטר ליד השער שם, שמע את העירייה, גם היו דרת מיד, בכל אופן, עצרו מיד את הבחור הזה, הפצוע, והבחור השני, שבדיוק אנחנו חזרתי מעבודה, בא אליי הביתה של מה עושים? אמרתי, חכה בלילה, אנחנו כולנו נברח מהגטו. ואז באמת החלטנו שלהוציא את הנשק, ולא הייתה בעיה לברוח, כלומר, השמירה הייתה ליד השער, והגטו היה בדיוק בקצה היערה, מיד שדות, וזהו. אז יצאנו לצאת, ואז כמעט כל יהודי הגטו, 300 איש בערך כאלה, ומי היו יהודי גטו? זה הורים, זה המורה, וזה הרופא שלנו, כל זה. אתם תברחו, תשארו בחיים, ומחר הגרמנים לא ימצאו אתכם, יארגו את כולם. ואז כמובן, התלבטנו מה לעשות. לברוח, לא, זה אחד הדילמות שאני מתייחס לזה בכלל. החלטנו שלא לסכן את הגטו ונשאר, תוך תחושה שזה הסוף שלנו, והוצאנו את הנשק ששתהיתנו מחוץ לגטו, יש מקום איזה גם כאיזה בית כנסת חצי ערוס שהסתרנו אותו, חזרנו לגטה, ואז כל הייתי שומע צדים, באים לקחת אותי. ואז הסתבר שאת הבחורים חקרו אותם, היה ז'נדרמריה הגרמנית בעירה, חקרו אותם שם, והיו שם איזו בחורה יהודיה שעבדה שם בניקיון, והיא ראתה, אחד הבחורים, זה שירה, רובקי מג'ולסקי, עבר על ידה ואמר לה ביידיש, זוג לי חבר'ה מהנשטרויזגם, תמסרי לחבר'ה שלא למסור אותם. ואכן כבר יומיים לקחו, שלושה ימים לקחו את שניהם, ועוד בחורה יהודיה שתפסו אותה עם ניירות ערים, לבית הקברות יהודי וירו בהם. מאותו רגע כמו בגטו כבר ידעו על קיומנו, עד אז לא ידעו. והיה חשש שמישהו מהגטו בכלל ירשין עלינו, אחרי כל מיני דברים קורים בין מקרב יהודים, אבל אני אציין שאף אחד באמת לא ירשין. וכעבור כמה זמן הביאו לגטו הקטן
עוד איזה 1,500 יהודים מכמה עיירות בלרוסיה, שצורף רס לגנרל בציר קליטה, כלומר זהו. בגטו היו כבר 2,000 איש, ואז הרגשנו יותר חופשי שאנחנו יכולים לברוח. לוחמת פרטיזנים יש כמה תנאים הכרחיים, שבלי זה לא בא בחשבון. קודם כל אמרתי נשק, בלי נשק לא יכולת לשרוד ביער. היית צריך את הנשק, קודם כל כדי לבוא לכפר ולקחת אוכל, אצל עיקרים, לא עשו את זה בהתנדבות, נעשו את זה עם נשק. שנית, כל מיני נשק תנאי הכרחי. דבר שני, צריך אזור טופוגרפי שמתאים לי לוחמה פרטיזנית. יערות, הרים, ביצות, כלומר, אזורים כאלה, סתם במקומות אחרים פרטיזנים לא יכולים לאחז. רק במקומות שנגיד צבא שנבחן נגדך, כושר תנועה שלו לא יותר מה שאתה כפרטיזן רגלית יכול לעשות את זה. אז זה התנאי שני. התנאי שלישי זה אוכלוסייה אוהדת. כלומר, בלי אוכלוסייה אוהדת, פרטיזנים לא יכולו להתקדם ביערות. משל האוכלוסייה תמיד ידע איפה אתה, והיו באים ליערות, לקרות עצים, פירות יער, כל מיני דברים. לא יכולת להסתיר את זה. שנית, כשהיית בא לכפר, לקחת אוכל, אם מיד רץ מישהו לתחנת המשטרה הגרמנית, או הליטאית, או הבילור הקרובה, ומודיע, עד שהיית מצליח מהכפר להגיע בחזרה ליער, בדרך מערבים ומרדפים וכו'. כשאני אומר אוכלוסייה עודת, לא כל האוכלוסייה, לפחות חלק ממנה, היית צריך לזכות. כלומר, ואלה התנאים הבסיסיים, אולי תנאי רביעי, של היה הכרח שהיו תנועת, שהביער יהיה תנועת פרטיזנים, שמוכנה לקבל יהודים לשורותיהם. מפני שיהודים לבד ביער, כי לבד לא יכלו להיות. מפני ששוב, אם האנטישמיות הייתה בקרב האוכלוסייה תמיד, כן? עכשיו כך, כשבאת לכפר לקחת אוכל, זה לא ביקשת ולא שילמת, לקחת עם נשק. היערות שמשם פעל, יערות נארוץ' קזיאני, היה כבר בעיקר בבלרוסיה. אבל הפעילות הייתה בעיקר באזור אליטה, במסירת הברזל המרכזית, שכל מערכת ההספקה לצבא הגרמני היה מבוסס על רכבות. הכבישים בשטחי ברית המועצות משומשים, שנית פרטיזנים ביערות, לכן הגרמנים התרכזו בפעילות על רכבות, ונהייתי ביחידת פרטיזנים שעסקה בעיקר במיקוש רכבות, ואני שתפתי בפיצוץ 16 רכבות. יוצאים 5 אנשים, 2 מטעני חומה נפץ 12 קילו, כל אחד, יוצאים 2-3-4 לבד בדרכים, ביום ביער, בלילה הולכים מתקרבים, וזו הייתה פעילות. מסענו כבר פה ושם, עיקרים שהכרנו אותם, שהכירו אותנו, ושיכולנו לבוא בשקט במשך היום. דרך אגב, הנושא של הדילמות, למשל, מתייחס גם למשל לזה שאתם באתם לכפרים בעצם, לאותם עיקרים עניים, בכל הדברים האלה, זה גם כן... כמובן, אחד הדילמות, אני צריך לזכור. אמרתי, לקחנו אוכל. לקחנו את האוכל, שהגרמנים לקחו את האוכל, אנחנו לקחנו את האוכל, וזה היו כפרים עניים, למעשה, כל מה שהיה לעיקר הזה, זה לפעמים איזה... פרה אחת או שתיים ושום דבר, כן? ככה שאם היית בא ולוקח אצלו את האוכל האחרון שהוא איכשהו הסתיר מהגרמנים, כמובן שזה היה מוסרית טוב, ודאי שלא טוב, אבל לא הייתה להם ברירה, יכולנו רק להתקיים על זה. שנית גם בגדים. מאיפה יכולנו לקבל בגדים? בחורף פתאום המגפיים מתקלקלות, המעיל חם, הכל זה. ואתה בא לעיקר שיש לה בית קושי איזשהו מעיל שיצליח למתאים, ואתה לוקח אותו. כמובן שזה מוסרית רע, אבל בלי זה לא יכול בכלל לכם, ככה שאין ספק שהדילמות האלה היו קיימות גם בפרטיזנים, אבל זה, אם רצינו להילחם נגד הגרמנים, זו הייתה הדרך היחידה. אז באמת, אנחנו דיברנו על שוינצ'אן ועל הניסיון האישי שלך, אבל אתה בספר שלך מספר גם על התנגדויות אחרות. בין היתר, אותי לפחות זה ירשים מאוד, הסיפור של צביה לובטקין וקאז'יק,
הנושא של הבריחה מגטו ורשה בסיום המרד. זהו, ובכן, המרד בגטו ורשה התחיל ב-19 לאפריל, כן? 43. כעבור 18 ימים המרד דעך, כלומר מבחינת זה. ואז הבעיה הייתה איך, מה עושים מאותם הלחמים ששרדו. והוחלט שהבעיה היה צריך לצאת מהגטו שהגרמנים הציתו ופיצצו וכל זה, ולברוח ליער איזשהו. והיה להם קשר אז גם עם קבוצת מחתרת לא יהודית, קומוניסטית, מחוץ לגטו. ואז יצא את קזיק, רותם באמת, יצא יום, יומיים קודם מהגטו, התקשר איתם, ושנקבע בליל היציאה, בקבוצה שהייתה צביה לבולובטקין שם, עם עוד איזה 50 איש, בתעלות, כן, איכשהו, להגיע לאותו מקום שבו מחוץ לגטו, היו צריכים לצאת באמצע הרחוב מתעלות הביוב, כן, היה צריך להגיע למסעית שמשם יקחו אותנו ליער. הם כבר לפנות בוקר, התוכנית הייתה שיהיה לפנות בוקר שיצאו משם, הגיעו למקום, מחכים, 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 שום דבר מלמעלה סגור, זאת הפתח הזה של פותחים את זה. רק ב-11 בבוקר, פותחים, קזיק אומר, חבר'ה, מהר לצאת. וכשהלכו בתעלות, איזו קבוצה קטנה הלכה באיזו תעלה אחרת, 20 איש, משהו כזה, חלק מהם, התחילו לעלות המסעיות, וזה באמצע היום 11, ופולנים מתעסקים מסביב, ובכלל, כל רגע יכולים גרמנים להופיע, ו-30 איש עלו מהר מהר למסעית, והקבוצה השנייה לא הייתה, ואז שלחו מישהו לחפש אותם, לא מצאו, ואז הדילמה הייתה, מה עושים? לעזוב שאחד שניסו עם המסעית ולצאת מה שישנו, או לחכות. צביה לבטקין טענה לחכות. קזיק רותם אמר, לא, כל רגע פה יחיו גרמנים שאמצע היום, וזהו, צריך קודם כל להציל את האלה. אחר כך נחזיר בחזרה את המסעית, נראה, אולי אפשר יהיה את האחרים להוציא. והיה ויכוח בין צביה, וקזיק אמר, היות ואני פה המחליט, באמת יצאו שם, יוציאו אותם מיער, יער מחוץ לוורשה, כמה קילומטרים, ששלחו בחזרה את מישהו לבדוק מים אחרים, ראו כבר על יד המקום היציאה הגרמנים, וכמה גביעות בחוץ כבר, כלומר גרמנים, קבוצה השנייה, כבר רצחו אותם גרמנים. כמובן, הדילמה הייתה פה, שציינתי, הוויכוח בין קזיק ובין צביה, לחכות או לא לחכות. רציתי לשאול אותך קצת באופן אישי. היום כשאתה סבא, בוודאי נכדים, אבל בוודאי גם לנינים, וכחוקר שואה חשוב, שכתבת כל כך הרבה ספרים על השואה, מה דעתך לגבי נושא ההתנגדות מול נושא ההישרדות בשואה, בגטאות, במחנות? מה למשל עמדתך בנושא היודנראטים למיניהם? האם חל שינוי בתפיסת העולם שלך בנושא הזה? להמוני היהודים לא הייתה דרך ההתנגדות. להמוני היהודים. לא היה נשק, גם אם היה נשק, היא אמרת בגטו, מה, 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 זה לא יודע, קודם כל רצו לחיות, צריך לזכור, יהודים רצו, בצדק רצו לחיות, וכל הזמן בגטאות חיו עם תקפות, תקפות שהנה, אני יודע, צבא אדום יפרוץ דרך חזית, ותוך כמה ימים יגיעו אלינו, בנות הברית נחיתה, וגרמניה במערב אירופה, בצרפת ינחתו, וגרמניה תתמוטט, כל מיני שמועות ירצחו את היטלר, כל מיני דברים, והיו ניסיונות לצורך את היטלר. כך שהגטו, כל עוד שהתקיים, כן, חי בתקווה. לא כולם, כן, וגם היודנראט אמר, בוא להחזיק מאמץ, נשלם מה שצריך, אז היו כ-1,000 לוחמים ביחד. אז כמה ימים לחמו, לרוב יהודי, להמוני יהודים, שום דבר, יכלו להיכנס להתחבא, וברגע שגרמנים פיצצו את הבתים ושרפו אותם, ימצאו את מותם. זה לא היה פתרון, כלומר. פתרון היה רק באמת אותם הצעירים שהגלו את מוטב ליפול תוך הליכים, מה של ללכת לטרבלינקו או לסביבור וכו'. ואני בהרבה מקומות, בכלל, היער לא היה בכלל מוצא.
ליהודי ורשה, ליהודי קרקוב, למחתרת בקרקוב, לא, הם שלא היו יערות מסביבה. ואם פה ושם היו יערות, היו שם פרטיזנים פולנים מיער, מהקריובה, שלא רק שלא קיבלו יהודים, לעתים קרובות היו רוצחים יהודים. כך שמבחינה הזו, זהו, כלומר, רק באזורים שבו היו יערות, כן, היה לפרטיזנים. אבל שוב, רק לצעירים עם נשק, וציינתי קודם, זה לא היה פתרון לאוכלוסייה הכללית. כמה שמדובר על איך היהודים התנהגו, לא הייתה דרך אחרת מה שעשה. המדינות הייתה להרוויח זמן בכל דרך אפשרית, ואוכן, דרך זו חלק מהיהודים בכל אופן נצלו. מתי היא אמרת? מה בגטו ורשה? הוא היה במצב האידיאלי שהגטו לא היה שמור? המרד פרץ כשהגטו עמד לפני חיסול. כלומר, אני, יש יבי, אומרים, ניסו להציג, יש ויכוח בין היודנרט, המחתרת יהודית, לא מקבל את התזה הזו. כל עוד שהיודנרט בדרכו הוא הצליח לשמר את הגטו, המחתרת הייתה ישבה בשקט. רק שבא החיסול, אז פרץ בוורשה. והמציאות של החיסול היה, מבחד זמן, כי איש צבא, אני יכול להגיד, הזמן הכי גרוע. מה זה? בזמן החיסול כבר הגרמנים חסרים צבא, מגייסים יותר שוטרים ויחידות צבאיות, הגטו מוקף, זה התנאי הכי גרוע מבחד מרד. מרד היה טוב לפרוץ כשיש שקט, הגרמנים לא מספרים, ואז להתמרד פתאום. אבל עובדה היא שידעו שמרד זה לא פתרון חיים, וכל שגטו התקיים היו תקפות. זאת אומרת, היום המסר שלך על הדור הצעיר שלא מכיר את הדבר הזה, שלא הכיר את הסיפורים האלה, זה שההתנגדות היא לא הייתה הפתרון של ההישרדות. להמוני יהודים לא, זה לא היה פתרון. נכון. זה היה פתרון במציאות כמוני, כן, שהבלי משפחה, ובאזורים שהיו גם יערות וגם פרטיזנים. שכאילו שיבינו שלא כצון לטבח, למשל, אלא פשוט בגלל שלא הייתה שום דרך אחרת. שום דרך אחרת. אבא שלך היה חזן, נכון? אני שמעתי שאתה שר מצוין. שאנו שירים נוסעים, אבל... לא, לא, לא השיר. לא, לא, לא. אבל שיר אוסי, שיר אוסי של פרטיזנים. מה? תשיר כמה, ככה קצת. איזה אוסטרובה נפסטרצ'ה, נרצנוי רצנוי ולנה, ופלוויות רס פסנאה, סטיינקי רזינה צ'לנה. הפרדני סטיינק רזין, אבנפשי סקנזנוי סידית, סוודבו נובויו ספרבלייט, סם ושולי, חמרלוי. זה שיר רוסי ידוע. ששרת כשהייתם בפרטיזנים. כן, כן, ודאי בשירים האלה, כן. וגם שירים פרטיזנים כמובן שזה... כן. תודה רבה לך, יצחק הרד, שהקדשת לנו מזמנך. אני מאחלת לך הרבה בריאות ואריכות חיים.